לכם אנשים, אני רוצה לספר לכם משהו. אני לא סתם סנאי. סנאי מעופף! look at me! אני סנאי מעופף! יאללה, בוא ניכנס. תגיד, זה היה חייב? טוב חבר'ה, איתכם אני שוב בני בערוץ שאני הולך לשנות שם. כן, הוא אבטר סנאי מעופף. טוב, הולכים לביט באטל. יאללה. אם שואל קוראים לי עמית ואיתי נמצא בני. טוב, בעצם... הוא לקח את הסקין של מיינקארט. הוא לקח את הסקין של מיינקארט. לא, הוא נמצא איתי, אני נמצא איתו. קלטתם? מה אני אומר מיינקארט? סליחה, דיימונד קאר. יא גנב, אתה לוקח מדיימונד קאר. אין לך בוש... אתה תופס. אני עכשיו אוכל לך את הביצים. תפס. בוא לכאן. זה החלום המוקד. נגעתי. איך נגעת? יש, אתה לי. מה זה? גאטר. גייטר. גיטר, אני לא יודע איך לקרוא את זה. מה זה? זה נו, זה גיטרה. יו. גייטר. גייטר. אני אם לא טועה. גייזר. גייזר. אבל מה שמצאת במצאת זה בעצם היה סוללות. זה היה סוללות כמו שמצאת במצאת. כי אחי, למה צריך לדבר עכשיו על זה? כי בא לי. אני חשב שהוא מצא... סתום את הפה! לא, פשק. אני לא צוחק, הוא ילד מעצבן אז הוא חופר לי מדי. דאדן, צריך דאדן, להגדיל את זה באחד. דאדן, דאדן, אם אנחנו רוצים מיתרים... דאדן, דאדן, דאדן. טוב, אני לא שר את זה נכון, אבל אני יודע איך לשיר. דם, דאדן, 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 דאדן. Dadam, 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 אני מכיר את הנושא שיש בכל גיטרה. אתה לא יודע לבנות. דודון, אתה לא יודע לבנות. Please, open your fucking good. Please open your book. Page, fucking you. אני יכול להגיד איזה משהו שאתה לא מבין את המשמעות שלו? כן. כן. לא משנה, אני אגיד לך אחרי זה מה זה, ועדיף שאני לא אגיד את זה. נו, כבר תגיד. זה משהו סוטה. אז אל תגיד. באתי להגיד, אני מגיד. אתה מגיד להגיד בבית אני לא שכי. מגיד את זה לך. אני לא מגיד את זה. אתה תגיד בתור בית שכי. תגיד לי מה אתה עושה. אנחנו מיתרים. שתדעו, ילד מפגר אז הוא לא יודע לבנות. הוא ילד מפגר. לא יודע. מה זה היה? נקראתי כל מצחוק. בואי תשמעו אותה. היינו צריכים להכין בביל באטל אחד דרגון פליי. כן, ואני פשוט בניתי דרגון לא קשור. בני לא הבין מה זה שפירית, בני אידיוט. נכון. הוא לא ידע מה זה שפירית, הוא הכין פשוט דרקון והוא ניצח מקום ראשון. זה יצא חרוז. יצא חרוז. רגע, עכשיו מי שרוצה שמדורג' יהיה הכלב שלו, מי שואל מי זה דורג' זה הכלב של סנופדוג, מי שואל מי זה סנופדוג. תגיד לי, אתה חייב להגיד לכל העולם מה שאני מספר לך? אתה באמת אז מי שרוצה שדורג' יהיה הכלב שלו שיכתוב התגובות. והוא יקבל את זה בחלומות הלילה. הוא יקבל את זה בחלומות הלילה. מה?
הוא יקבל רק בחלומות הלילה, כי אין לו סיכוי להשיג אחד כזה. לא, שילך להתאבד. נכון, מי שרוצה מי אותו. שיודע מה זה ורוצה, אז שילך לתחת שלי. בעיקר שגם אני רוצה. נכון, אז לך לתחת שלי. כי הוא הכלב שלי. כלב. אתם רוצים לשמוע משהו דפוק? עד כמה אני אידיוט, יאללה. כמה זה 5 כפול 5? כמה זה 5 כפול 5? עם חבר שלי על מקל. כמה זה 5 כפול 5? 10 מיליון. רואים איזה מטומטם. טוב, צוחק, הוא חכם. טוב, הוא לא באמת יותר ואתם חכם. יודעים הוכחה, הפעם אני לא אספר לך את השקר כמו כל הפעם. יש את הבולבול הכי גדול בעולם. אני הולך למרחבים. אתם יודעים משהו? אבל לא סתם. אני הולך למרחבים. אחי, הרסתי אחד כאן, אז תתקן אותו. חרש. nya. זה ממש לא קרה, אנחנו לא, אנחנו הפסדנו אחי כבר. זה דומה לבנג'ו. פנג'ו! גם אתם. עם שיות כתיב. לא יודע אם יש. כי אף פעם לא למדנו איך כותבים. בנג'ו. פנג'ו! רגע, אני אבדוק בטרנסלייט, יש לי טרנסלייט פתוח. אחי, אתה מול יוטיוב אומר את זה, אתה יודע? איזה ילד לא חכם? נו כבר! כן, כתבתי את זה טוב. כתבתי בנג'ו טוב! מה זה מחזיק. אין דבר כזה, לא. יש מחזיק לבנג'ו, יש לו טוב צוחק. אם לבנג'ו יש מחזיק, אז לבנג'ו יש גם זין, אוקיי? בנג'ו עלק. עומד לבנג'ו. לא, אתה העיף את זה. למה לשנות את הרצפה? אין לבנג'ו כזה דבר. אני יודע מה נבנה. חכה. נמכר $59. אל תשימו לב למה שאני עושה. די, אחי, תוריד את זה, די, זה לא מצחיק. אחי, אני כבר לא לא שחק. עשיתי כלום. תעיף את זה. זה לא היה כאן. אני מכין איזה איש. לא. אני מכין איזה איש עם זין. סתום את הפה. הכנתי את זה ואין לי כוח לשבור. סתום. אחי, זה לא איש. תכתוב זייל פור. אני אכתוב כבר. תשבור את שלך. לא. פאק, אני על עברית. לא. זה הרבה יותר יפה. וואו. איך זה גיטרה? בופ. נראה כאילו יש לו זין על הפרצוף. כן, נראה לי כמו... רגע, אני רוצה שנייה להסביר לכם את זה. אני פשוט מחרבן. גוד. אוי, It's so good. אז תשמעו, אף פעם אל תעשו סופר פופ, כי זה מוריד לכם נקודות. אוי! פופ. אוקיי. זה בעצם פופ, אני ממש... חכו שנייה לי. זכר. איו, פשוט פופ. זכר. חזרתי. סליחה. בינתיים עשיתי פופ אחד. גוד. And so good. מה שאמרתי, אם לא שמעתם, אף פעם תעשו סופר פופ, כי זה מוריד לכם נקודות. הוא כאילו הורס פופ. אוקיי, אני שם אוקיי. כאילו הוא הורס שלנו גרוע, רצח. אוקיי. מיסטר סטום לג'נדרי. זה הוא לבד. מה יש ליוצרים? שלנו, שימו פופים. 59! זה הולך... בני, למה לא 60? איי! 70. זה גרוע. איך חרא זה ניצח? יש לו זין על הפרצוף, אוקיי? זה סיגריה. I'm the sono looking for God. טוב, נראה לי אנחנו צריכים לסיים, לא? כן חבר'ה, אולי נסיים כבר כאן, יאללה ביי. בואי לא,